יופי, יופי. טוב, אנחנו אמנם, היו לנו קצת בעיות טכניות היום, אבל יצאנו לדרך. היום, יום שני, זוהי 30 במאי, זוהי הפגישה האינטראקטיבית שלנו, של קבוצת הלימוד של יידיש וספרות יידיש, פגישה מספר 166. לפני שאנחנו ממשיכים מה שהתחלנו בפגישות קודמות, אני רוצה לקבל את פניה של נעמי מילר, השוקלת אם להצטרף לקבוצת הלימוד שלנו, והיא הצטרפה היום. היא ביקשה לא להופיע בתמונה, אבל כל היתר היא תשתתף ותדבר ותשמע מה אנחנו עושים. ממה שהתכתבתי ודיברתי עם נעמי מילר, זה ברור שהיא, אחר שדיברנו כמה שיחות ביידיש, היא מדברת לדעתי יידיש טובה מאוד, אם כי היא חושבת שפחות, אבל זו יידיש שאפשר להבין כל מילה, והיא לדעתי ברמה של כולנו, חברי הקבוצה, יש להם ידיעה פסיבית, וגם היא, אמא שלה ילידת מקום ליד וילנה, והיא תנסה היום לבדוק האם מתאים לה להשתתף בקבוצה שלנו הלאה. אני אמרתי לה שמפגישה אחת לא הייתי מציע להחליט, שאם היא תוכל תשתתף בכמה פגישות ותראה האם זה מתאים. הסברתי לנעמי שאנחנו קוראים טקסטים ביידיש, מתרגמים אותם ודנים בהם בצורה אינטראקטיבית. גם הסברתי לה שאנחנו באמצע קריאת הסיפור של חיים גראדה, זיידה סוני נקלח, ואני אומר לה ולכולכם, אם כי אתם אולי כבר יודעים, שמה שקראנו עד עכשיו, ומה שדיברנו על מה שקראנו עד עכשיו, סיכמתי במאמר באקדמיה אדו, שקראתי לו, באקדמיה נקודה אדו של education, וקראתי לו The Slippery Slope, המדרון החלקלק. אני מזמין את נעמי להשתתף בדיונים שלנו וגם בקריאה בהמשך של הטקסט. לצורך זה הייתי מבקש מבלה לשלוח לה את הטקסט, במידה ולבלה יש האימייל של נעמי. טובה שלחה לך היום? האמת היא שלא הסתכלתי, אבל נעמי אולי תשלחי לי בצ'אט, נעמי, את האימייל שלך. אוקיי. עכשיו הדבר הכי חשוב, אני אומר אותו עכשיו, הודות לנעמי ולשיחות שלי איתה ולאימייל שהיא כתבה, פתאום הבנתי למה אני לא מצליח להגדיל את קבוצת הלימוד שלנו בעוד 2-3 חברים. זה מוזר, הייתי צריך להבין את זה מזמן. הרי אנחנו דנים
בטקסטים ביידיש, קוראים אותם ביידיש, מתרגמים אותם לעברית, ומדברים בעיקר בעברית, ולפעמים בלה מסבירה לאנה, שעוד לא הגיעה? לא, אנה לא תהיה היום, היא כתבה לי. אוקיי, ואנחנו מסבירים לאנה מפולין, שאומנם היא יודעת עברית, אבל יותר קל לה להבין הסבר באנגלית. בלה מסבירה לה גם באנגלית. ופתאום נדלקה מנורה במוחי, ואמרתי לעצמי, יכול להיות שבשנה האחרונה, כשאני ניסיתי ואתם ניסיתם להגדיל את הקבוצה שלנו מ6 ל7, 8, 9 חברים חדשים, ולא הצלחנו כי באו והלכו ונשארנו ברמה של כ6 חברים, יכול להיות שהבעיה הייתה בזה שרוב הדיונים שלנו כשאנחנו מדברים על הטקסטים ביידיש, ואחרי שאנחנו מתרגמים אותם מיידיש לעברית, אנחנו סוגרים את הדלת בפני אנשים בעולם היהודי שיודעים אנגלית, אבל קשה להם לעקוב אחרי הדיונים בעברית. והודות לשיחה עם נעמי, אני חושב ברשותכם ובהסכמתכם, שכדאי להכניס לדיונים שלנו גם תרגום לעברית של הטקסטים ביידיש, אבל גם תרגום לאנגלית. זה אומנם יעשה יותר איטי את ההתקדמות שלנו, אבל מצד שני יכול להיות, כמו שנעמי חושבת להצטרף, אם אנחנו נדבר בתרגומים גם באנגלית, אולי יש בעולם יותר אנשים שיש להם ידיעה פסיבית ביידיש, אבל הם צריכים שהתרגומים יהיו קודם כל באנגלית, ואחר כך אפשר להמשיך לדון בעברית. נעמי למדה עברית, אבל לא השתמשה בה במשך עשרות בשנים. ואני אמרתי לנעמי שיכול להיות, ואם היא תחליט להצטרף, היא תרוויח פעמיים. גם תרגומים של טקסטים ספרותיים ביידיש לאנגלית, וגם העברית שהיא למדה אולי תקום לתחייה, על ידי כך שהיא תשמע עברית, דבר שהיא לא שמעה בחייה כנראה בעשרות השנים האחרונות. נעמי, זה נכון? כן, הבנתי כמעט אלץ, ich red Jiddisch und Hebräisch. Es ist ein Mischmasch. Okay. Aber ich habe verstanden, ja. Gut, bis wir wollen proben. Und ich hoffe, dass das wird helfen, uns allen und euch. Adag sehr. Tודה raba. בבקשה. נעמי, wer soll יותר gehört von unserer Gruppe? Ich klappt auf dem Computer Jiddisch in allerlei Mekomas in der Welt und ich habe geguckt auf YouTube wegen Jiddisch, ich weiß nicht, und ich hab gesehen Eiergruppe, Jiddisch number Hechet Nummer, und ich habe geguckt und ich habe gehört wegen Yechiel Scheintuchen, der Namen, und aber ich habe nicht gewollt rein, weil mein Hebräisch ist sehr schwach, sehr, sehr schwach. Aber okay. Mit uns, wir kennen Joitze sein, Nomi.
mit welcher Sprache? Ja, es ist gut, die verschiedene Sprachen, es bereichert. Ja. Ich will sagen noch eine Sache. Als alle da in unserer Gruppe kennen wir reden auf Jiddisch und wir verstehen Jiddisch. Mit einem Jahr, mit einem halben zurück, ob wir geprüft darüber gehen, nur auf Jiddisch. Lernen, übersetzen auf Jiddisch und kommentieren auf Jiddisch. Aber demnach habe ich gefunden, als ein Haber oder zwei haben gehabt Schwierigkeiten zu verstehen, bin ich zurückgeweg zu Hebräisch. Aber jetzt, als wir wollen proben, lernen, gerade auf Jiddisch, gleich übersetzen auf Englisch, Englisch wissen wir alle, und danach kommentieren ein bisschen auf Hebräisch, kann sein, als wir haben gefunden, einen Weg, כדי vergrößern ein bisschen unsere Gruppe. Bella, ihr habt bekommen den E-Mail, Nomis? Ja, jetzt sehe ich der E-Mail. Ihr könnt ihr schicken, Seides und Einiglach. שלחתי כבר. Ich hoffe das. Gut, Shlomo, mir ewig gedenk seinen auf Seite 17 oder 18 von der Erzählung Seides und Einiglach. סימנת בכחול, שלמה להיות בפרט מתבלוי דם אורט ומירום aufgehört. שלמה, אתה שומע? כן, אני שומע. אני חושב עמוד 17, 17 או 18? אני חושב שב-18. באמת? Seit 18, עמוד 18, כן, page 18. אבל הסימול שלי לא תפס כנראה. Wir haben geendigt die letzte Piska. Auf morgen Abend ist Itzekel wiedergekommen. Ich meine so nicht. Lehnt weiter. Auf morgen Abend ist Itzekel wieder... mit Finger, כדי נעמי ונאלה אנדרה זולן זם ומהלטן, auf Seite, Ende Seite 17. 17, ja. The end of page 17. 17? כן. Auf morgen Abend ist Ezekiel wieder gekommen. Ja. בלה, תמשיכי לקרוא כדי שנראה אם קראנו כבר. איפה את, בלה? בפסקה האחרונה בעמוד 17, כמוך. עמוד 17? כן. כן, auf morgen Abend ist Ezekiel wieder gekommen. נכון. תמשיכו. Und man hat ihm schon aufgenommen wie Heimischen, abgetrotten an Ort beim Samme mit den Euven. כאן סיימנו. כאן סיימנו. Da, wir haben gehalten. Gut. Da mir sich aufgestellt. Nomi, ihr habt gefunden dem Ort? Ja. Gut. Ist Easter, weil wir wie wir haben verloren ein bisschen Zeit und wir haben ungeheuer rekordieren spät. Bett ich Belan, was ist unser Hasen in unserer Gruppe, sie lehnt am besten, sie soll lehnen weiter. Wir gehen darüber auf Seite 18. Noch nicht. Noch nicht. Wir haben ja Punkt in Seite 17. Okay, תמשיך. Einer von die Seides hat ihm Mechabet gewähnt mit schwarzen Lecker vermeckach von noch sogener Broche. Okay. Tirgum, Übersetzung auf Englisch. English. Einer von die Seides, one of the grandfathers, hat ihm Mechabet gewähnt זה כבר בעיה בשבילי. זה כבר בעיה באנגלית. לא, זה בעיה לעבור בין יידיש לאנגלית, זה כבר בעיה. One of the grandfathers gave him a piece of black cake, schwarzen Lecker,
Farnmecker רגע, בלה, בשביל נעמי, wir soll mir übersetzen, מכבד גוון. מכבד גוון. האם נעמי מבינה? נעמי versteht, was heißt מכבד גוון? Meet covet or respect? Right. Like, okay. Out of respect, one of the grandfathers gave the child, which is, his name is Itzik, and he is 7-8 years old. He gave him, Bella, what did he give him? He gave him black laker, probably chocolate cake, כן, schwarzen. כן. Farnmecker von noch sagen a broche. For negotiating For the price, for the price that he will say a bracha, a blessing. a blessing. Yeah. Now, Nomi and all of you, look what Bella read. In the sentence which Bella read, a Yiddish sentence, there is a lot of Hebrew words. And I want to ask every one of you, Daniel, what does it mean, so much Hebrew words in the Yiddish text of Gade? מה אתה אומר, דניאל? כל השפות האלה מתחיל להיות מסובך בשביל, הייתי אשמח בצרפתית, אבל... תדבר בעברית. לא, זה עושה לי סלט קשה. תדבר בעברית, ואנחנו נתרגם לנעמי, כן. זה לא ברור לי מה, סליחה, אבל... My question is, what's happening here? In the Yiddish text of Chaim Grade, Bella read, I didn't count, but about 4 or more Hebrew words. Is it a Yiddish text or is it a Hebrew word, or a Hebrew text? What's happening here, Daniel? אני אומר, קשה לי שלוש השפות האלה ביחד, זה קשה לי. קשה לי. תסביר בעברית. אני אפילו לא הבנתי את השאלה עכשיו. דניאל, יחיאל שואל איך זה שבתוך המשפט וחצי שקראתי, יש כמה וכמה מילים בעברית, לא ביידיש אלא בעברית, שהם בתוך היידיש אבל המוצא שלהם עברית. איך זה? יחיאל שואל איך זה? זה צריך לדעת היסטורית מהגרדה, למה הוא משתמש במילים עבריות. עד כאן לא היה כל כך, אני לא טועה. לא הבנתי את הטענה שלך, דניאל. מה דניאל אומר? השאלה אם זה גרדה משתמש במילים עבריות, אם אני הבנתי את השאלה, זו השאלה. אז אני שואל מה פה קורה פה. לא, אני הבנתי את השאלה, אבל אין לי תשובה ממש. אין לך תשובה. אוקיי. נעמי, what would you say? We have so many Hebrew words in the Yiddish text of Grade. What's happening here? What do you mean, Nomi? Nutzt hebräische Wörter anstatt öfter deutschmärische Wörter oder slawische Wörter, weil allein, Chaim Grade, ist gewesen a gelernte, a literarischer Schreiber. Is auf a heche Madrege. Judo Mark hat gesagt oder geschrieben, als was mehr noch hebräische Wörter als besser. Gut. Eier Entfer sagt so, weil Grade ist ein gelernter Mann, und das ist Emes, hat gelernt in der Yeshiva, ist ein Ben-Teure, der nutzt hebräische Wörter in der jiddischen Text. Bella,
מה את אומרת? What I am saying is that Yiddish is a combination of a couple of languages. The most of it comes from German, but also Hebrew words and Slavic words, and not just Slavic, different Slavic, Polish and Russisch and Ukrainish, and also Aramaic. So this is the reason why we can find many Hebrew words in the text, not just Grades, all of the Yiddish writers. יופי. התשובה, der Entfer von Belan ist am 19. ist nennt zu der Tshuve, was ich wollte gesagt. Die hebräische Wörter in dem Satz, was Bela hat gelernt, seien hebräische Wörter nicht, weil gerade ist gelernter Mann, nur da seien hebräische Wörter, wie Bela sagt, was gefinden sich in dem tagtäglichen Jiddisch von allen Jiden. Die jiddische Sprache hat in sich, weil das ist eine Sprache von Jiden, hat in sich sehr einen großen Prozent von hebräischen Wörtern. Und der Fall, wenn Nomi hat gelernt Jiddisch, hat sie gemusst euch lernen hebräische Wörter, weil sie seien ein integraler Teil von der jiddischen Sprache. מה את אומרת, נעמי? was sagt ihr auf dem, was wir sagen da? Hebräisch ist wichtig, weil ich meine, als ich Deutsch, slawische Sprachen, Russisch, Polish, viele Französisch, English. English. In the last 100 years, many English words found their way to the Yiddish. Nicht richtig in Yiddish. Efter Schreibers, was hat geschrieben in Amerika, sie haben genutzt das Sach englische Wörter, aber wenn ich lerne das, zu viel englische Wörter, dass die Yiddish is geht like a weg, a bisschen. Gut, das was ihr sagt, Nomi, ist emes aber. Wir dürfen gedenken, als mizrach-europäische Jiden haben emigriert kein Amerika במשך dem ganzen 20. Jahrhundert und euch früher. Und ich wollte gebeten von euch, Nomi, ihr sollt nehmen dem Wörterbuch von Mordechai Schechter, was ist gewesen ein Linguist in Amerika. Sie ist heraus mit ein paar Jahren zurück, ein Wörterbuch Englisch-Jiddisch von Mordechai Schechter. Ich habe das Buch. Ich habe nicht gewusst, dass das ist nur Englisch von Englisch auf Jiddisch. Ich habe gewollt beide, Jiddisch auf Englisch. Nein, aber seins ist heraus auf ihr Base nur von Englisch auf Jiddisch. Und wenn ihr guckt und dort werdet ihr sehen, als 100 Jahre von der Migration kein Amerika haben Tage gebracht, Amerikanismen, was sind nicht genug Jiddisch, aber euch sehr Sach Internationalismen, was sind legitim in der jiddischen Sprache. Bella, da kommen die Kasatz. Okay, Nomi, Yechiel, I'm going to send Nomi by email the monologue from Zeitlin that we read before. And then you will find many English words. Okay. I will send it to you later.
Okay. כן. Ich will nur sagen, als vor 12 Säger, ich darf raus, weil ich habe eine andere Zoom-Gruppe, okay? Entschuldigt mir, ja. היא רות mir gesagt, und זה בסדר גמור. Okay. אוקיי. בסדר. כן. Da kommen die Gesetz. Okay. Als zweiter Seite hat von der Semschen Teisterl mit Nickelne Kepler herausgenommen ein paar Kuperne Matbees wie euch als silbern Zehnerl und gegeben dem Fremder Einickel Chaneke Geld. Okay, Übersetzung. Übersetzen. Als zweiter Seite, second grandfather, hat von der Semschen Teisterl. כן. Teister, was ist der Teister? ארנק, כן, ארנק, a purse. A purse. What is Zamshen? זמש. עכשיו אנחנו הולכים לזמשן. בלה, את יודעת? זמש, כמו שאנחנו אומרים זמש, נעלה זמש, אור, אור הפוך. זה אור הפוך, A type of מאוד leather. יוקרתי, מאוד יוקרתי, כן. So the second grandfather had took from a purse, a Zamsh purse, with the nickel Kepler, with the nickel is the metal. כן. I think that in English you say nickel also, right? Nickel, brass, maybe. כן. Brass. מה זה ניקל? סליחה, לא קלטתי. מה זה ניקלנה? ניקל זה המתכת, ניקל. brass, סוג של brass, קפלך. What does it mean, קפלך here? It seems that it is ornaments. הקפלך זה ראשים, אבל הוא מתכוון, he intends to say ornaments. Okay. Royce genommen a paar kuperne Matbees. He took some copper coins from the purse, and also silver tenths of. תחזרי על המילים ביידיש לפני התרגום. Wie euch a silbern Zehnerl. כן. And also silver 10. I don't know 10 of what. A silver coin of 10 groshi, of 10 cents. 10 something. Yeah. Und gegeben dem Fremden Einickel Chaneke Geld. And he gave them the grandchild, but not a real one, like a strange or unfamiliar? Like a strange, right? Strange, because he's a visitor in the Beit Midrash. He's a visitor there. They don't know him from before. Okay. So he gave him Chanukah Geld, money for Chanukah. Okay. Nomi, are you ready to read a sentence? Yeah. Okay. Sie schon 2 Wochen nach Chanukah, nur abzahlen a Chayv ist keinmal nicht zu spät, hat der Geldgeber gesagt und sich weggesetzt mit Itziklen lernen von Sidur. Okay. Translate, read again 2 or 3 words in Yiddish and then translate. Okay, sie schon 2 Wochen nach Chanukah. Yes, it's true. It's already 2 weeks after Chanukah. Okay. Nor abzahlen a Chayv ist keinmal nicht zu spät. But nor is but? No, nor. But. Okay. To pay a when you have a choy, like a debt.
is never too late. יופי. Hat der Geldgeber gesagt, the lender, the money lender, I guess, said, כן, und sich weggesetzt mit Itzikelen lernen von Sidor, and sat with Itzikel to learn from this Sidor. כן. Nomi came now for the first time. Itzikel is one example Chaim Grade gives in this story about the slippery slope. When Itzikel comes to the yeshiva, to the Beis Midrash, he comes not to learn Torah, but because it's חורף, איך אומרים? winter. It's winter, and in the Beis Midrash, it's warm. So he came to warm himself, but he confessed to the old people sitting there that he doesn't know to pray, and he doesn't know to read Ivre, to read words in Hebrew from the Siddur. So the old people felt as their duty to learn with him from the Siddur to read Hebrew words. Okay. One more sentence, Nomi. Okay. Is aber der Jid, was hat ihm gehabt, gegeben schwarzen Lecker geworden, Bräuges auf sein Schochen. Halama auf sein Schochen? Schochen. כתוב שופן? Schochen. שופן. Schochen. שכן. Okay. כן. Halamai, hat ihm ausgehabt, a Talmid, und wenn Itzikel hat geendigt lernen, hat ihm der Lekachjid a Schuschke getan auf ein Euer. Okay. Das ist ein langer Satz. ein langer Satz. Ja. drei Wörter, 3 מילים ביידיש ותראו. כן. Okay. Is aber der Jid, was hat ihm gehabt gegeben schwarzen Lekach, however, the Jew who gave him the black cake or the sweet cake, geworden Bräuges auf sein Schochen, became angry against the neighbor, or right, against his neighbor who was okay. sitting there and took him. Halamai, perhaps. No, Halamai, because. Oh, because vile, okay. Right, okay. Hat ihm ausgehabte Talmid, because he grabbed a student. He stealed a student. Und wenn Itzikel hat geendigt lernen, and when Itzikel finished learning or studying, hat ihm der Lekach Yid a Shushke getan auf ein Euer. The Jew who gave him the Lekach, right. Whispered in his ear. יפה מאוד. Nomi, you are an asset for the study group. Yeah. My Layman is good, aber my zu verstanden. Aber ihr habt verstanden, wenn ihr habt niedergesetzt, habt ihr gesehen, als ihr versteht und als ihr seid kritisch gegen sich allein. Ihr habt gefragt, no, is bad oder nicht. Yeah. בסדר גמור. שלמה, ממשיכים. Okay, ich darf a voice, okay? Ich will euch sehen, Donnerstag, ja? Komm zurück. Donnerstag, Okay, 15 Minuten zu 6, werden wir können plappeln bis 6, wenn wir werden rekordieren. Okay, Yom Hamishi. Okay. Ich stelle vor, was Dank. Bye-bye. Bye, Nomi. Bye-bye. Okay.
שלום. Hast öfter Haberl, brengt ihm. Ja, okay. Ich will fragen, weil ich bin in etliche Gruppes. Ja. Eberot emetsen was hat a passiven Jiddisch und wollt gewollt kommen zu unserer Gruppe, wollt ihr gewinnen freilich euch einer oder zwei neue wollten sich zu kooptieren. Okay, for sure. Okay, bye. Okay. ביי, נעמי. שלום. אפשר להמשיך? כן. Hast öfter Haberl, brengt ihm ein Herz zu. Wird euch kriegen lecker. נו, אתם שמים לב שמה שנעמי אמרה אומר גרדה בסיפור. כן, תרגם. האם יש לך חבר צעיר? כן. הבא אותו לכאן. הוא יקבל גם כן לקח. עוגה. הלאה. Der Talmud hat gebracht sein Schwesterl, Inger von ihm, mit a Jahr, a Mädele mit a feucht Pnimmel und klein wie a Fischerle. רגע, מתפייכת מה? פייכט פנימל? פנימל. לא, זה פי דגושה. פנים קטן, קטנים. זה מעברית, שלמה. מה את אומרת? זה מעברית, מהמילה פנים. זה המילה פנים. כן, אבל זה נכון, אז זה פנימל. לא פנימל. לא, פנימל, ביידיש, מילים עבריות, יש להם היגוי משלהם. פונים זה פנים. פנים קטנות, פנימל. כן? אתה קורא את המילה כאילו זה ניקוד עברי, אבל זוהי מילה בתוך היידיש, וביידיש פנים קטנים אומרים פנימל. פנימל בסדר, אבל זה פי דגושה, זה פנימל, לא פנימל. זה מה שאני אומר. לא הבנתי את הארגומנט שלך. אני חשבתי שמעירים לי על פי, שהפי צריכה להיות פי רפה, והפי דגושה. לא. טוב, לא חשוב. העירו לך זה שאתה אמרת פנימל, אבל ביידיש מילים עבריות יש להם היגוי מיוחד ליידיש, לא לעברית. וכמו שפנים אומרים ביידיש פונים, כן? פנים קטנות אומרים פנימל. אני שמעתי ממך פנימל, לא פנימל. אוקיי, בסדר, אני מקבל את ההערה. קדימה. אז היה לה פנים הפייך. איך כתוב? התלמיד הביא את האחות שלו, האחות הקטנה, כן. אינגר פון אים מתיור, צעירה ממנו בשנה, המיידלה מתפייכט פנימל, פונימל, פייכט מה זה? פייכט זה לח, ילדה קטנה עם פנים לחים. המיידלה ילדונת עם פנים לחים, וקליין ויפישלה, וקטנה כמו דגיגה. יפה. הלאה. verkutet und verwickelt in a wollen Verscheilekle und in Größe gestrickte Händschkes wie a בביצה. מה הייתה המילה הראשונה שקראת ביידיש? פה? רק רגע. פרקוטת? לא כתוב פרקוטת, אני חושב. זה מה שכתוב. פרקוטת, זה מה שאני קורא. פי א' ר' ק'. כן.
ו' ט' עין ט'? כן. אמת ונכון. אני לא מכיר את המילה הזאת. פרקוטת. למישהו יש מילון... פרקוטת, כן. זה צריך להיות מילה מאוד מאוד אידיומטית. למישהו יש ארכבי? תכף אני אחפש רגע. פרקוטת. ומה שלמה יש אחרי המילה פרקוטת? אני רואה כאן משהו שאולי זה, יש כאן פרקויטיקן, שזה מלוכלך. מיקויט, אוקיי. פרקוטת זאת אומרת מלוכלך. אז בואו נראה איך ההמשך שלמה. כן. פרקוטת מלוכלך ופרוויקלט. כן. לא יודע מה זה פרוויקלט. עטוף. סליחה? עטוף, לעטוף. ויקלח. ויקלח זה רגע שלמה. ויקלח ביידיש זה, איך אומרים? כשחיתולים, כן? פרוויקלט, עטוף, כמו שחיתולים עוטפים את התינוק. אז פנים כנראה מלוכלכים, פרוויקלט, עטופים, מה עוד? הנה, וולן פצ'לקלה. הנה וולן פצ'לקלה. פנים עטופים בסודר עשוי מצמר. כן, וולן פצ'לקלה זה סודר. ונין גרויסה גשטריקטה הנשקס, ובכפפות סרוגות גדולות. נכון. והבביצה, כמו סבתא. כמו סבתא. כן. רגע, אתם עכשיו, דניאל, שלמה, בלה, יש עוד מישהו? לא. טוב, אני תמיד אשמח, אבל דניאל לא חייב. אם דניאל רוצה לקרוא משפט, טוב, לא... הטקסט לא הופיע. מה? שלמה, אין לך את הטקסט, דניאל? אין לך אצלך את הטקסט? לא, אין. רגע, אתם לא רואים אותו מוקרן? זה לא משנה, אני בכל זאת אתן שלמה להמשיך. בלה, אתם לא רואים אותו מוקרן? לא. לא עשית לו share, אני מסתכלת מאצלי. אבל את לא רואה על המסך את הטקסט? לא עלית על המסך. לא עשית לו share, שלמה. אז אולי תעשה לו share, שלמה, לטקסט. אנחנו עדיין בסוף עמוד 17? לא, אנחנו ב-18. יחיל, אני בינתיים הסתכלתי בארכבי, חיפשתי את פרקוטת ולא מצאתי. אז כנראה שזה קויט, מקויט שזה לכלוך. כן. שזה אולי אפילו ביטוי וילנאי, כן, אני לא הכרתי ולא קראתי בשום מקום אחר. הייתי זוכר את המילה. בלה, תמשיך. אוקיי. אולי אני אעשה share לטקסט, תנסה אולי? כן, בטח. רגע. ודאי שדניאל יוכל לראות התחלת עמוד 18. רגע אחד. share screen. רואים? דניאל, אתה רואה? עדיין לא, כן, עכשיו כן. אוקיי. התחלת עמוד 18, כן. כן, רגע, אז אתה רוצה לנסות לקרוא קצת, דניאל? איפה אנחנו? ננסה, אבל... רגע, מי... תסתכל על הפסקה השנייה. בלה, מי הקרין, אני או את? אני העליתי. זה את הקרנת. כן. אז דניאל, שורה, איזה שורה? 2 מלמעלה? בלה. לא, יותר. אתה רואה את הוסט אפשר החברלול, דניאל, בשורה 5?
אוסטרשך וחובל. רגע, אז אחרי זה נרד 1, 2, 3, 4. לא, אני רואה, אוסטרשך. לא, הלאה, אנחנו קראנו עוד. מראים לך, דניאל, איפה להמשיך. תרד לשורה חמישית. אני רואה את הסימן שלך. אנחנו עכשיו במילה בעת, בית עין בעת דוח. טוב, עכשיו דניאל קורא, בבקשה. בעת דוח אל תרך, ברודר, אות זי, ausgewilkt von der Mames Ticher. עד פה תנסה לקרוא עוד פעם, באיז דר אלטרר ברודר, הוט זי, עוד זי, ausgewickelt, כן, פון? von der Masse, no. Mames? כן. מאמס של האימא, תמשיך. תיכר. אוקיי. תיכר. באיז, אומר גרדה, הביא את האחות הקטנה, ובזמן שדר אלטרר ברודר, האח הגדול יותר, הודזי אויסגוויקלט, כן? פרוויקלן זה לעטוף, אויסוויקלן פתח את כל העטיפות שהיה לילדה הקטנה, הודזי אויסגוויקלט פונדרממס תיכר, בזמן שהאח הגדול פתח בתוך בית המדרש את כל התיכר, את כל איך אומרים תיכל? מטפחות. כן, פתח את כל הממחטות שהאימא עטפה את הילדה. תמשיך דניאל, מה קרה? Und ihre schwarze Seidene feuchte Arlech oben Blichtegeton עוד דרך בלישטגטון. עד פה. תקרא עוד פעם, כי יש מילה אחת שצריך לקרוא יותר טוב. זה רק מילה אחת. אחרי המילה תיכר, תקרא עוד פעם את המשפט. רגע, עכשיו, פונדרממס תיכר, כן, האח הגדול שלה, כן, פתח לה את כל העטיפות של האימא, כן, אתה קורא אותו משפט עוד פעם. Und in Größe gestrickte. לא, זה כבר קראנו. אחרי המילה תיכר קראת. Und ihre schwarze seidene Feuchte. אוקיי. Herrlich oben בלישטגטון. תרגום. ואז כשהאח הגדול פתח את כל איך אמרנו? מטפחות. את כל המטפחות שהילדה הייתה עטופה, ואז הוא נראה הרלך והשערות של הילדה הקטנה, הובנה בלישטגטון, התחילו להבעיק, כן? ברק של ההערות השחורות כנראה של הילדה. שלמה ההמשך. אני? כן. Hat der Leckich in sich zerschmeichelt. תראו. Haben הבליצ'ר גטון, hat der Leckich אז איש העוגה, איש הלקח, חייך לעצמו.
מה הוא עשה? אני אומר, איש הלקח, איש העוגה, חייך לעצמו. יפה. המשפט הבא, תמשיך. עמדה לגור. אז כשהיא הייתה עטופה, לא ידעו אם זה בן או בת. ואז הוא התחיל לחייך ואמר, עמדה לגור, תרגום. זה אכן ילדה. כן. הלאה. Nur der Seide ist gewesen so lahut noch a Talmid, als hat gleich gemacht dem Cheshbon Punkt verkehrt. תרגום. תחזור על כמה מילים. לא, der Seide, אבל לא, הזקן, הסבא היה כל כך להוט, לתלמיד, כן. כך שהוא מיד עשה את החשבון לגמרי הפוך. כן. Erst המייל דף קנן ליכט בנשן, דבר ראשון ילדה צריכה לדעת לברך על הנרות, כן. ונזוגן פונטחינה, ולהגיד תחינה, בהדלקת הנרות. כן. דרצו איזיה נומן נוח דר ממה סרן. מה זה תחינה? דרצו, חוץ מזה, זאת אומרת, נוסף על כך, נכון. איזיה נומן היא בשם, היא נקראת על שם. היא נקראת בשם על שם האם שרה. כן. זה שרלה דס קריכל. לא כתוב דס. גופיקל. את רואה שרלה דס קריכל. לא, תקרא עוד פעם את המשפט ביידיש. זה שרלה, את רואה שרלה, דס קריכרל mit dem krummen גופיקל. רגע, זה סורלה דוס מה? דוס קריכרל. קריכרל זה זוחל. כן, אבל נראה על מה הוא מדבר. הלאה. mit dem krummen גופיקל. עם גופיקל עקום, אבל אני לא יודע מה זה גופיקל. גופיקל. גוף קטן. גוף קטן. גוף קטן ועקום. כן. mit der Käppele von oben und der Käppele von unten. עם כיפה למעלה וכיפה למטה. עם ראש. ראש למעלה וראש למטה. ראש קטן. למה הוא מתכוון? רגע, עוד מעט נראה, אבל האם כתוב קריכרל או קריגלה? קריכרל. עוד מעט נראה. אז תמשיך ונדע אולי, כן. weißt du was für ein Ois das ist? האם את יודעת על איזה אות מדובר? זאת אומרת, הוא מראה לה בסידור אות, הוא קורא לזה קריכרל, אומר שלאות הזאת יש ראש קטן למעלה וראש קטן למטה, ושואל אותה, האם את יודעת על איזה אות מדובר? תמשיך. הוא מנסה ללמד אותה מהסידור. אז הלאה. Sie ist ein Aleph, hat Sarale geentfert mit a hart und trocken Kohl von a... לא trocken, וו ביידיש זה הוא. hat Sarale geentfert mit a hart und trocken... לא trocken, אלא טרוקן. und trocken Kohl von a Kremerke, was hat Feind, als man dort ihr umsist am Moyech. אז מנדולט, וו ביידיש זה הוא, ולא או.
אז מנדולט עיר אז מנדולט המויח. אומזיץ המויח. עכשיו תרגום, 2-3 מילים ביידיש ותתרגם. Sie ist an alle von Sarah geantwortet. זאת היא א', ענתה שרה, מטהרת וטרוקנקול. לא טרוקן, וו ביידיש זה הוא. וטרוקנקול. טרוקן. וטרוקנקול. עם לב ו... רגע, מטהר וכל יבשים. לא כתוב הרץ, כתוב הרט. וטרוקנקול, עם קול קשה ויבש. ויבש. פונה קרמרקה של חנוונית, וסות פיינט, אז מנדולט עיר אומזיץ המוח. וסות פיינט. חנוונית וסות פיינט ששונאת, אז מנדולט עיר אומזיץ המוח. לא. אתה צריך לעזור לי. לא רק אני, כולכם. מה זה דולן המויח ביידיש? לבלבל את המוח. לבלבל את המוח. אז חנוונית, שונאת, כאשר מבלבלים לה את המוח, אומזיסט, לחינם, מבלי שהיא תרוויח מזה שום דבר. ככה סורלה עונה כששואלים אותה איזה אות זאת בסידור, יש לה ראש קטן למעלה לאות וראש קטן למטה, והוא, גרדה קורא לזה אקריכר, אות כזאת זוחלת, כן? והיא ידעה, אז היא אומרת א', בלה, משפט הבא. אובר. בלה, אולי תיתן לשלמה לסיים, זה מסיים פסקה עכשיו. אוקיי, בסדר, תמשיך שלמה. Ober als in einem mit Ort dem Partikel via Treppele von unten macht es Kametz Aleph. קומץ א'. Kametz Aleph. Ober als einem אובר אז אין אינם, אבל כאשר הכל ביחד, אבל אז מישהו... לא, איפה כתוב מישהו? לא, הביטוי, לא שלמה, הביטוי זה אינם. אינם זה הכל ביחד, לא מדובר על מישהו. אבל אז אינם, כאשר ביחד, ההמשך. אותם פסיקל, כאן פסיקל זה חגורה, לא? לא, כאן פסיקל זה הפתח שמתחת לאות א', קו הוריזונטלי קטן, ועל הקו, על הפסיקל הזה, מה עוד יש? והטרפלה פון אונטן macht es קמץ א'. והטרפלה פון אונטן, אבל כאשר על קו הוריזונטלי יש מלמטה פון אונטן הטרפלה, זאת אומרת, מדרגה, שזה הקמץ, כן? הרי קמץ זה קו הוריזונטלי, ומתחתיו יוצא שפיץ כזה, שהוא קורא לו, כן, מדרגונת. אז זה נעשה קמץ א'? קומץ א', כן. das hast du nicht gewusst, Sarale. Siehst du? את זה לא יודעת, שרלה. את רואה? הוא סוף סוף יכול ללמד אותה משהו, שזאת א' היא יודעת, אבל היא לא ידעה לקרוא עם הקמץ, שזה או. כן? הרי, איפן פריפצ'יק, ברנטה פייר, הוא נשתו ביזייס, und der Rebbe lernt kleine Kinderler dem א' בייס, כן? זוג ג'ה קינדלר גדנק ג'ה טיירה, ווסיר לרנט דו, כן? ואז מגיעים בשיר קומץ א' או, כן?
שזה בעצם האלף בית הראשוני, איך מלמדים ילדים לקרוא. טוב. גמרנו עם הפסקה? כן, עכשיו נתחיל פסקה חדשה. בלה, בבקשה. Mit an eingebeugenem Rücken bis zu der Hälfte und mit der Steckele in der Hand hat einer an altitscher Jid ausgesehen, Punkt wie a Hei und Ot der Jid... wie a was? רגע, wie a was? wie a Hei, wie a Ot Hei. Aha. Und Ot der Jid hat zu Yitziklen gerät Tachles. עד פה. עד פה, אוקיי. Mit an eingebeugenem Rücken bis zu der Hälfte, עם גב מכופף עד האמצע, עד החצי, נכון. mit der Steckele in der Hand ועם מקל ביד, כן. hat einer an altitscher Jid, יהודי זקן אחד, זקנצ'יק אחד, זה כבר השלישי בבית המדרש, כן? כן. אויסגזנט פונקט wie ההי, הוא נראה בדיוק כמו האות ה', כן. und אות der Jid hat zu Itziklen gerät תכלס. והיהודי הזה דיבר עם איציקל באופן תכליתי, לאיזה מטרה. כן. זולר ברנגן גינגלך פונגס, שהוא יביא ילדים מהרחוב. כן. In Giechen ist 15 בשבט. 15 בשבט. 15 בשבט. בקרוב יהיה 15 בשבט. וולנלה קריגן בוקסר, וכולם יקבלו חרובים. כן. זי ולזיכמגן ורמן בהם אויבן, הם יוכלו להתחמם אצל התנור, ליד התנור, und euch herumstiefen, wie viel sehr Herzglust, וגם להשתובב, כמה שיתחשק להם. אבי זה זול sich losen lernen, wie zu sein Jiden. העיקר שהם יאפשרו ללמד אותם איך להיות יהודים. כן, זה מאוד עצוב שבשנות ה-30, סוף שנות ה-20, זקנים, סבים, צריכים לפתות ילדי רחוב בווילנה עם כל מיני גודיס, שיבואו לבית המדרש ויאפשרו שילמדו אותם לקרוא בסידור. עוד משפט. יש לנו עוד 7 דקות. כן. איציקל hat gefunden auf der Ballonin Gicher, wir gefindt Knäpplech sich zu spielen. איציקל מצא auf dem בלונים... לא, עוד gefunden auf dem. auf dem. איציקל עוד gefunden auf dem. בלונים משתתפים, מעוניינים. כן, זאת אומרת, אנשים מוכנים, כן. כן. ילדים מוכנים. גפין קנפלך זה יותר מהר ממה שהוא מוצא כפתורים בשביל לשחק. תראו, למצוא כפתורים בשביל לשחק, זה אחד מהמשחקי ילדים. אני זוכר את עצמי, אתם לא תאמינו, כשאנחנו היינו ילדים ברחובות בואנוס איירס, בחום, בקיץ, אתם יודעים מה אנחנו היינו אוספים ברחוב? מכיוון שברחוב הם היו רחובות באספלט. בחום האספלט מתרכך וכל מיני, איך להגיד, קראנו לזה בספרדית צ'פיטס, כל מיני מכסים של קוקה קולה מפח, היו ננעצים באספלט, והיינו הולכים עם מקלות ומוציאים את המכסים הקטנים האלה ואוספים אותם. אז משחקי ילדים לא שונים,
אלה משחקים בכפתורים, ואנחנו במכסות מפח שעקרנו מתוך האספלט החם בדרום אמריקה. הלאה. In Klois Joschen seinen Geworn Eingeher Halbtutz Jingelech. בבית הכנסת הישן, seinen Geworn נהיו Eingeher, was ist Eingeher? נכנסים. הנכנסים, ההלפטוץ אינגלך, חצי תריסר ילדים. einer zwischen sie ההויך גווקסנר, אחד מהם גבוה... אחד מביניהם. אחד מביניהם, כן. גבוה מגודל. כן. מתאופ גפרסנה בקן, עם לחיים מדושנות. לא, אתה צודקת, כן. אופ גפרסנה. כן, כן, יפה. של אחד שאוכל טוב. כל הכבוד, כן. אופגשטננה אוירן, ואוזניים בולטות, עומדות. אופגשטננה, אני לא יודע אם הוא מתכוון לבולטות או שמוטות, כן, אחד מהשתיים. אופשטיין זה לפגר, כן, אבל אינני יודע, כן. אופגשטננה אוירן. אבל אולי את צודקת, בולטות, כן. was haben geflammt von Frost, אשר בערו מכפור. נכון. hat gehabt große Zähne und gehirschet wie a Pferd. היו לו שיניים גדולות, והוא צהל כמו סוס. נכון. הו. Beim Reden mit Emerson hat gehalten die Hände in die Käschenes. כשהוא דיבר עם מישהו, הוא החזיק את הידיים בכיסים. כן. zu beweisen, אז hat für kein מוירנית. להראות שהוא לא מפחד מאף אחד. זאת הוא עומד לו ככה נינוח. כן, אוקיי. Man hat ihm gerufen, Leibke Ochs, weil beim Schlagen sich hat gebricket und erlangt mit Kopf von unten herauf, wie ein Ochs mit die Hörner. Man hat ihm gerufen, Leibke Ochs, קראו לו Leibke השור, weil beim Schlagen sich כי כאשר הוא היה מרביץ... כן, אבל למה גראדה מדבר כדבר מובן מאליו שהוא היה מרביץ? כי הוא ילד מהרחוב. כן, מהרחוב. וברחוב אתה שורד על ידי כוח, כן. weil beim Schlagen sich hat gebricket und erlangt mit dem Kopf von unten herauf, wie ein Ochs mit die Hörner. כי כאשר הוא הרביץ, הוא היה נותן מכות עם הראש מלמטה למעלה. גבריקט כנראה זה לתת מכות עם הרגליים. עם הרגליים? בואו נסתכל במילון בריקן, כן? כמו סוס. נבדוק עם המילון. כן, כתוב פון אונטן ארויף, מלמטה למעלה. מה? המילה בריקן? אני מדבר להסתכל במילון, במילה בריקן. לראות אם אני צודק. בהמשך זה מוסבר. לא שלמה. כן, יחל, זה לבעוט. בדיוק, שלמה. תגידי לשלמה, לא לי. כן. הרות גבריקת, הוא בעט ברגליים כמו סוס, כן, ובהמשך מדובר עוד יותר איך הוא היה נלחם. והיה נותן עם הראש מלמטה למעלה, שלמה, לתת מכות עם הראש זה לא ההסבר של בריקן. יש פה שתי פעולות שהנער משתמש בהן. זהו. טוב.
למשל בצרפתית יש מילה מיוחדת להגיד שסוס נותן מכה. איך? רויאד אומרים, אז זה ממש רק סוס שעושה את זה. כן, ברגליים, כן. כן, בועט. כן. טוב, כן, אנחנו די צריכים לסיים, כן. נעצור כאן, אפילו שזה באמצע המשפט. אם שלמה יכול לצבוע את זה בכחול, שבפעם הבאה נמצא את זה מיד, ושלמה ביום חמישי אולי נתחיל לפתוח ב5:30, שאם יהיו בעיות שלא נתחיל עם חצי שעה מאוחר מ6. שלמה, ותסיים את ההקלטה, כי זה אצלך. כן, תסיים את ההקלטה, ואני מודה לכם מאוד. כן, אני לא בטוחה שאני אוכל להצטרף ביום